משה שייביץ' נולד בעיר גוסטנין שבפולין ב-20 באוקטובר 1926. משה שרד את המלחמה עם אחיו בשעה ששאר משפחתו נספתה בשואה. ב-1948 מימש את חלומו הציוני ועלה לארץ ישראל. מה היינו שלושה אחים? פנחס זה הגדול. מה הגיל שלו, אתה זוכר? 1921. נספה בשואה. כן. וכמה הוא? הוא ליד 1926. זה החדר שינה שלנו. פה היו שני מיטות שלנו, ובמצד שני שהעורף שאתה עומד, זה הייתה שפה. ופה היו שני חלונות של יש. נותניין! טוב, זה שמים פחם בפנים, בחולת, פותחים פה. עכשיו פה שמים פחם בפנים, ושמים את זה. מדליקים את זה. זה נשאר בדיוק אותו דבר, נכון? כן. רחום, כל הבית חם. אנחנו היינו גרים ליד הכנסייה. פה רואים את הכנסייה, בבית הזה, היה כאן. גר קונצמן, הורים של דוד ושל שמאי, היה לחנות. פה הכניסה? כן, לבית. ולמעלה שמאל, הייתי שני חלונות, גרה משפחה גרבובסקי. הם היו חמישה אחים ועם הורים. אנחנו היינו יחסים טובים איתם. השנה 1939. באוקטובר היה אמור משה לחגוג ולקבל על עצמו את עול המצוות היהודי. אך בספטמבר 1939 פרצו הגרמנים לפולין, ומשפחת שייביץ' נאלצה לוותר על הבר מצווה של משה בזמן שהותה בגטו בגוסטנין. זה פה שאני עומד, עד הם מספרים את גבעתיים.
שלא הולך כרחוק. כל האזור הזה היה סגור עם גדר תיל. הבית של רטופאי גשתן, ואנחנו היינו גרים למעלה. שזרקו אותנו הגרמנים מהבית שלנו, אז הורים של רטופאי גשתן נתנו לנו למעלה ילן הזה. זה חדש, בנו את זה חדש. פה היה מרכז עם אספלט מסביב, ופה פעמיים בשבוע היו שוק. עכשיו נכניסו פה גינה עם ספסלים ובכל. כששמחתי כמו ביקשתי דבר, דבר שבד. אבא שלי הבנוח היה לו חנות עם בשר פה. פה באו כל הקטע, יהודים באו לקנות. ותמיד בערב באו פולנים, הביאו דרך הקדר תאי, הביאו אוכל. האוכל קטע היה מספיק, רק כסר היו צריכים. שם איזה רחוב גומיסקה, שם היה בית הכנסת. אז אם שרפו את הבית הכנסת, לאחר שהות של שנתיים ימים בגטו גוסטנין, הוא עבר משה למחנה העבודה יניקובו שבסמוך לעיר אינוברוצלב. במחנה זה התוודה משה בפעם הראשונה לעבודה שבה יעסוק בשנתיים הבאות, עבודת פרך ובעלת קושי רב. משה חפר תעלות ובורות תוך כדי פיתוח התשתית לצורכו של העם הגרמני. אני עזבתי את הבית בגלל שהכי צעיר, תפסו הגרמנים, תפסו יהודים ברחוב. ואני, אותי תפסו גם כן, ולקחו אותי לאיזה, שם היה של צבא פולני, הכניסו שם כל היהודים, ולמחרת הביאו אותנו למחנה עבודה. ועבדנו שם עבודה מאוד קשה, מאוד קשה. עשינו צינורות מים, העומק היה 2 מטר, 3.5 מטר על 3, עומק 3.5 והרוחב 3 מטר. המחנה שני בשנות 42, פה עבדנו נשים וגברים, היינו פה 40 נשים, 40 נשים היו ו-15 פטרונים. זה הבן אדם הזה בשנות 42, היה לו 16 שנה. הוא סיפר לי על אבא שלו, מה שעומד ידי, זה עם אבא שלו אני עבדתי ביחד. הוא אמר לי איך הוא נראה וזה, ואני עבדתי איתו ביחד. עבדנו ביחד, הוא היה ילד עם 16. האבן הזאת כאן היא סימן לצריפים שהיו פה. כמו על ים ניזום, מבקשת שנגיע וניקה על החלום. זה זה נגמר לתמיד אולי. במקום הזה אני נסעתי עם חבר שלי, והיה לנו סוס עם חבית, עם 2 גלגלים. ורצינו צריכים, זה מקום הזה, עצים לא היו, היה פה מקום יפה, מסודר יפה וזה. אז קיבלנו הוראה להביא מים שם למחנה. אז קיבלנו סוס עם חבית, עם 2 גלגלים, באנו להנה, ולא רצינו מדליים למלות את זה, נכנסנו מאחורה.
זאת אומרת, קודם החבית למים, ורצינו שלבד שיכנס מים בפנים. ופתאום אני יושב על החבית, והסוס נכנס לאיזה בור שם, והתחיל למשוך את המים, והמשוכו אותנו באמצע שם. וישבתי, היה בדיוק חורף, ולא ידעתי מה לעשות, עד שהסוס מת, אז אני קפצתי שם למים, ובאתי פה ופה, רצתי איזה קילומטר וחצי, ורצתי את זה. פה עוד לא ישנו, היינו בבית ספר. שילקו את כל התלמידים מבית ספר, ואנחנו ישנו שם. אז אני מאוד פחדתי שלא יישאו לי בשום דבר, שטובעתי שסוס, טובה שסוס פה. ובן אדם הזה בדיוק היה צעיר, ובדיוק בתו הזמן הוא יושב פה והוא ראה את לי שאני טובה את הסוס. הוא אומר לי, איפה הבן אדם הזה, מה שאני זוכר, שטובה את הסוס. אז אני אמרתי, זה אני, אז הוא תופס אותו, והתחיל לנשק. ברוב שמחה, הוא ראה את כל התמונות. כל התמונה הוא ראה, איך שאנחנו טובענו את הסוס. בקצה השמיים ובסוף המדבר יש מקום. בשנת 1943, בתום שנתיים של עבודות במחנה הניקובו, משה מגיע לאזור של מחנה אושוויץ, שחולק לשלושה מחנות. משה הועבר למחנה השלישי, שידוע גם בשם מונוביץ. במונוביץ עבד משה במפעל לייצור גז ההריגה, ציקלון בי, שגרם למותם של מאות אלפי יהודים. במחנה אושוויץ, מחולק לשלוש... זאת אומרת, שלוש מחנות, אושוויץ אחד, אושוויץ שתיים, אושוויץ שלוש, הייתי בערוץ שלוש, במחנה שלוש, שם הם שרצו את הקרובת הגזים של יהודים, מה שקרמטוריום השמידו, שם אנחנו עושים, עובדנו במפעל הזה, במפעל גרמני. שישרפו יהודים. בגז. השמידו אותם בחדרי גזים? כן, שם בתור מחנה, שם בתור הזה, בתור המפעל, עשו גם כן בשביל הגזים, בשביל השמדת יהודים. והיו הרבה עבודות חוץ מזה וזה. והמזל עזר לי, הרבה המזל עזר לי. לא ניסים, המזל, היה לי מזל. אלה הרבה דברים שזה. איפה שמה שלא עשיתי, אם לא, הגרמנים. כל המיני דברים מה שעשיתי. אנחנו באנו לאושוויץ. פתאום, בדיקה, שיניים וזה. אז אני ברחתי משם, נכנסתי לשירותים. שם לא היו שירותים, כמו שפה, עשו מעיצים. למטה וזה. ושם הייתי כמעט יום אחד, ודרך משלתי מסתכלתי, ראיתי אנשים הולכים, הוציאו כמעט כל השיניים. סטטיסט, הרופאים שם וזה. ואני באתי בערב בחזרה שם לצריף, שאלו אותי איפה הייתי, אמרתי, אני עבדתי שם באיזה וזה. העיקר שהשיניים לא הוציאו לי, אתה מבין? ואחר כך עשו שם סלקציה באושוויץ. מי שרזה, מי שלא טוב לי, מה קורה לזה. ובאנו בעבודה, סוגרו את הצריף, אז אני הספקתי לברוח דרך החלון, ואני באתי בחזרה, אני רואה שהרגע אחרי נשאר, כולם, בלילה ראיתי איך יוצאים עם האש ממעלה, מהארובות. זאת אומרת, אחרי שצרפו אותם. צרפו אותם. והוא בא, הוא אומר, יש לך מזל, כמה.
אחראי. אמרתי, באמת שיש לי מזל, שהרבה ברחו ותפסו אותם, מהחלון תפסו אותם. ואותי לא... ינואר 1945. הרוסים כמעט ומשלימים את המהפך במערכה כנגד הגרמנים, ומתקדמים מעט-עט לעבר גרמניה. בשלב זה מועבר משה ממחנה אשוויץ 3 למחנה הריכוז בוכנוולד שבגרמניה, וזאת כחלק מהתוכנית הגרמנית החדשה. להעביר את כל האסירים לתוך גרמניה, תוך ניצול כוחם למטרות העם הגרמני. להפתעתו, בבוכנוולד פוגש משה את אחיו הגדול פסח, לאחר שחשב שהוא מת. כך הייתי שם עד ינואר, עד אושוויץ, עד ינואר 45. הרוסים התקרבו שם לאושוויץ, הרוסים. החזית התקרב בזה. אז הם פרדו שאנחנו לא נפול ללב, אז התחילו לשלוח זה מרכבת פה במקום, לעמוק לגרמניה. עלינו לרכבת 100 איש בחורף, רכבת קרונות פתוחים, אתם מבין? ותמיד זרקו אנשים מהקרונות, היו לנו